שלום לכולם, היום נלמד דמקה. בדמקה יש לנו כמה סוגים, ספציפית היום נדבר על דמקה רוסית ונראה איך יכול להיות. עכשיו אנחנו רואים פה במסך שיש 4 שחקנים לשחור, 4 שחקנים ללבן. עכשיו אנחנו נראה בעצם בתרגיל הזה איך אפשר להקריב חייל, זאת אומרת לתת לשחור חייל שעל פניו נראה לא הגיוני, אבל לאחר מכן אנחנו תופסים את היתרון ומנצחים כאשר יש לנו 2 חיילים ולשחור יש 3. עכשיו אם נסתכל רגע על המצב הזה, אנחנו רואים פה שלשחור יש לו, אפשר להגיד נראה שיש לו יתרון, אוקיי? כי הוא פה מאוד קרוב למלך ואנחנו לא יכולים לחסום אותו. כאילו הדרך היחידה שאנחנו יכולים להחזיר אותו זה או לתת לו לאכול פה, והוא יחזור אחורה, אוקיי? אין לנו עוד דרך, כי אם ניתן לו פה הוא יעשה מלך, נכון? עוד אופציה זה שיש לנו, אנחנו יכולים פשוט לחכות ושתי החיילים האלה, החייל הזה והחייל הזה, יחסמו אותו, אוקיי? זאת אומרת אם הוא יבוא לפה אפשר לאכול אותו אחורה, בדמקה רוסית אפשר לאכול אחורה, ואם הוא יבוא לפה אנחנו נאכל אותו קדימה. אבל אז אנחנו צריכים לחשוב מה נשאר לנו לשחק אם אנחנו לא נוגעים בהם. אז מה שנשאר לנו לשחק בעצם זה לשחק עם החייל הזה, אוקיי? החייל שנמצא במשבצת B2. יש לנו 2 אופציות, לשחק ל-A3, אוקיי? או לשחק ל-C3. עכשיו אנחנו משחקים ל-A3, מן הסתם זה לא מהלך טוב, כי אם הוא יבוא למשבצת C3 אנחנו בעצם מפסידים את המשחק. המהלך הנכון בעצם זה לתת לו לאכול, אוקיי? לתת לו על פניו נראה לאכול חייל על כלום, ובהמשך אנחנו נראה איך אנחנו מחזירים את אותו חייל שדיברנו עליו בהתחלה אחורה, אבל אנחנו עושים עוד משהו, אנחנו גם מחזירים אותו אחורה וגם בעצם חוסמים את 3 הדמקות האלה שיהיו פה, אוקיי? בהמשך אנחנו נראה איך אנחנו מחזירים אותו אחורה, הוא יחזור לפה ואנחנו נחסום את 3 השחקנים האלה שיהיו פה, אוקיי? 3 יהיו פה, אנחנו נראה איך אנחנו נחסום אותם. אז קודם כל הדבר הכי הגיוני עשינו לפי תהליך האלימינציה, זה לבוא לפה, שחור יוכל ויהיה במשבצת D2. עכשיו כמו שאמרנו תמיד, אנחנו נחזיר את החייל הזה לאחורה, אוקיי? ונוכל, וגם שימו לב, אנחנו עם 2 חיילים, כך שחור עם 3, ואנחנו חוסמים אותם. איך בדיוק? אם שחור בא ל-E5 אנחנו נוכל אותו 2, 1, אוקיי? נוכל אותו 1, 2, אוקיי? בואו נראה את זה. אם שחור בא לפה אני אוכל אותו 2, אם הוא בא לפה אני פשוט מתקדם, הוא בא ל-H4 אני חוסם אותו עם F4, אוקיי? ובואו נראה את האופציה השנייה. איזה אופציה נוספת יש לו? יש לו אופציה נוספת, עם זה הוא לא יכול לזוז, אתם שמים לב שהוא תקוע. אופציה שנייה זה לזוז עם זה, ועם המהלך הזה הוא בהחלט מפסיד.